היי יפות שלי, מה שלומכם? כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון חדש שעלה לערוץ. הסרטון הבא מוקדש לכל אותן בנות שחוגגות השנה פרום וככה באמת מחפשות את השמלה היפה ביותר, את האיפור היפה ביותר, את הבן זוג היפה ביותר וכל מה שאתן באמת עושות לכבוד היום הכל כך חשוב ומרגש הזה. את המדריך איפור הזה שעליי עשיתי בהשראת הפרום. זה גם איפור שיתאים לכל מי שחוגגת אירוע ויש לה אירוע לא רק לפרום. אז כל באמת מי שהולכת ככה להתאפר והיא מוזמנת לאירוע בקיץ הקרוב, אז זה הכי יתאים עבורה. אבל לפני שאנחנו צוללות לתוך מדריך האיפור הזה ואיך עשיתי אותו, רציתי לספר לכם על אירוע ראשון מסוגו בארץ, על יריד מעצבים גדול ומהמם שהולך להיות כולו בנושא של פרום ואירועים. אז ככה באמת, אם את שם בבית מחפשת לך שמלה, מחפשת לך אביזרים לפרום הקרב ובא, או אם את בכלל מוזמנת לאיזשהו אירוע שהוא חשוב עבורך בחודשים הקרובים, וככה באמת את מחפשת שמלה ומחפשת לוק מאלף ועתק וצוות שיסייע לך, אז הולך להיות אירוע מאוד מאוד גדול בראשון עד השני ליוני, שהולך לקרות במלון הרוץ בתל אביב, שזה מלון מושלם בלי קשר, והולכים להיות שם הרבה מאוד מעצבים מכל מיני סגנונות. אני חושבת שכל אחת תמצא משהו וכל אחת תתחבר למה שהיא תראה שם. אני עוד מעט אראה לכם כמה סמלות שאני בחרתי מתוך הסמלות שמוצגות שם על ידי המעצבים. יהיו שם גם כמה מעצבים של אקססוריז למיניהם. יש שם צוות של סטייליסטים שילווה אתכן ויעזור לכן בבחירה של באמת הלוק הנכון והמושלם עבורכן לערב הפרום או לערב האירוע שלכן. אתן יכולות לבוא אימהות עם בנות, אתן יכולות לבוא חברות, באמת מה שאתן רוצות. מה שמאוד מיוחד ומייחד את האירוע הזה, זה שלא כולנו מוזמנות לאותה שעה ביחד. בעצם ברגע שאתן קונות כרטיס ואתן נרשמות לאירוע, אתן בוחרות לעצמכן טווח של שעות, ואז זה באמת מבטיח שיהיה רק כמות מסוימת של בנות שיסתובבו בו זמנית באירוע. חוץ מזה הולכים להיות הרבה מאוד פינוקים, ג'וסי קוטור, שהשעון המהמם שאני עונדת, אתן רואות עליי, נותנים חסות לאירוע, והולכים להשיק שם קולקציה חדשה של שעונים. אז כל מי שתקנה בעצם כרטיס כניסה לאירוע תקבל שובר מתנה של 200 שקלים לרכישת שעון. השעונים שם מתחילים בערך מ-400 שקלים. חוץ מזה, כל מי שתירשם ותקנה כרטיס תקבל גם מארז מדליק בכניסה עם לק יוקרתי שרק הוא שווה את עלות הכניסה. תקבלו שובר לאיפור ברשת מק ב-200 שקלים בלבד במקום ב-350, ואפילו העלות הזו של אותם 200 שקלים יוחזרו לכם במוצרים ברשת מק. אז באמת ככה יש מלא הפתעות, ויהיה גם כיבוד ושתייה. הולך להיות סופר פיין וסופר שיקי, ואני באמת ממליצה לכם בחום. אני אשים לכם את הקישור להרשמה ואת הלינק עם כל הפרטים פה בתיבת המידע מתחת לסרטון. ועכשיו אם אתן רוצות לראות איך לשדרג את השמלה שלכן באיפור שמתאים לפרום או לאירוע לקיץ הקרוב, אז תמשיכו לצפות. מכינה את האור שלי עם קרם יום לאור מעורב עד רגיל של ניביאה. אני רוצה לתת לעיניים שלי מראה ערני, אז אני משתמשת במוצר המהמם הזה של אוריאל, שנקרא Age Perfect Eyes 360. הוא בעצם מבהיר עיגולים שחורים מתחת לעיניים, וגורם לעיניים להיראות ערניות יותר, וזה משהו שאנחנו חייבות אותו לפני אירועים. אני הולכת בעצם לנטרל את כל האזורים האדמומיים שלי בפנים, איפה שיש לי פיצעונים, מסביב לאף, שזה אזור הורמונלי. זה המוצר האהוב עליי בכל הזמנים של פלורמר, וזה הסיסי קרים המנטרל אדמומיות שלהם. אתם תראו איך זה עובד ברגע. בגלל שנערות סובלות מאור שהוא שמנוני יותר, חשוב מאוד להשתמש במייקאפ שיהיה עמיד עבורן. אז אני הולכת להשתמש באינפיילבל המעולה של אוריאל. הוא סופח שומן במהלך היום מהפנים, שזה מצוין לכל מי שהולכת לאירוע ולא רוצה להבריק. לקונסילר אני הולכת להשתמש בקונסילר מסדרת ה-BFF של איל מקיאז', שהמלצתי לכן עליו באחד הסרטונים האחרונים שלי. הוא אחד האהובים עליי בתקופה האחרונה, ואני חורשת עליו. אני הולכת להוסיף חום לפנים וקצת קונטור עם המקסי דילייט ברונזר של בורז'ואה, שזה ברונזר דרגסטור שאני מאוד אוהבת. לשימר אני הולכת להשתמש בפלטה החדשה והמושלמת הזאת שנקראת דוט שוק של פופה. זו פלטה צלליות של גוונים שימרים. אני הולכת להשתמש בה גם לעיניים, אבל גם להניח אותה כשימר.
אני הרבבתי בעצם שני גוונים, את גוון הפנינה ואת הגוון ורדרד שמפניה שמעליו. לסומק על התפוחים של הלחיים אני הולכת לערבב שני סמקים שאני מאוד אוהבת של סקרה, גוון 1 וגוון 3. הסמקים של סקרה הם מאוד value for money לדעתי ואני פשוט מתה עליהם. מניחה נגיעה גם על גשר האף ליצור מראה שזוף ובריא, כאילו חזרתי מהים. עוברת לעיניים וחוזרת לפלטת דוט שוק של פופה. אני הולכת לקחת את הגוון הוורדרד המרכזי, וורדרד עם נצנוץ מטלי כזה, מאוד יפה ועולם איפור לאירועים. מניחה אותו על כל האף בעזרת מברשת טשטוש, ובעזרת מברשת איפרון צרה יותר אני מניחה אותו צמוד לכל האף התחתון. את גוון הפנינה אני מניחה כנקודת אור בזווית הפנימית של העין. עוברת לגוון הסגול העמוק בפלטה, גם לו יש מיני צנוץ קצת מטלי, ואני הולכת להניח אותו ממש על עצם הגבה, בחיבור שלי שבין השקע לגבה. נכנסת איתו גם קצת לתוך האף-אף בשביל באמת להגדיר את העין. לוקחת מברשת טשטוש נקייה ועוברת על הכל, ואז לוקחת שוב פעם מהצללית הסגולה על גבי מברשת עיפרון ומניחה בשליש התחתון של האף-אף. אני הולכת לעשות לכם מראה איפור של אייליינר, אבל ללא אייליינר, שזה הרבה יותר פשוט ליד שהיא לא מיומנת. אני הולכת להשתמש בעיפרון שחור דק ורח של פופה, ואני בעצם מסרטטת איתו שפיץ שמתחיל בשני שליש הפנימיים של העין. מה שייתן לי את השפיץ ואת מראה האייליינר זה מברשת זוויתית שאני בעצם עושה סמאג' איתה על גבי העיפרון שהנחתי. בעזרת המברשת הזוויתית אני בעצם גם מחדדת ומורחת את העיפרון ונותנת לו לוק של אייליינר. חשוב מאוד לעשות את הטכניקה הזה עם עיפרון שהוא באמת עיפרון רך ונמרח. עוברת למסקרה ואמפ, גם אי של פופה, אחת האהובות עליי מהדרג סטור. שמה מלא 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 מלא. אני הוספתי בלוק הזה גם ריסים בודדים של איל מקיאז' בשביל לתת לעין מראה קצת יותר חתולי ומפתה. הוספתי אותם רק בזווית החיצונית של העין. יש לי מדריך של איך להדביק ריסים בודדים כמו מקצועית. אני אשים לכם קישור בתיבת המידע מתחת לסרטון. עודם השבת של סקרה. מוצר גאוני בעיניי שאני משתמשת בו המון כשאני מאפרת לאירועים. כן, הוא ירוק, הוא נראה ירוק, אבל שמניחים אותו על השפה הוא בעצם מוציא פיגמנט ורדרד מהשפה, ואז שהליפסטיק שלי יורד, נשאר לי פיגמנט ורדרד על השפה למשך שעות רבות, וזה נראה כאילו אני עדיין עם שפתון. לשפתון אני הולכת להשתמש בשני גוונים של שפתוני אמת העמידים של אופרה, מהקולקציה שהם יצרו ביחד עם מני, מאפר ויוטיובר מוכר מחול. אני מתחילה בלהניח את צ'ארמד המושלם על כל השפה, ואחר כך, במרכז השפה, אני הולכת להניח את הבהיר יותר, הוא נקרא אריאז, וזה גם גוון ורדרד, ניודי, רוזי כזה מושלם, ותראו איזה מהמם השילוב שלהם יוצא ביחד. אני אשים לכם את רשימת כל המוצרים וכל הכישורים בתיבת המידע מתחת. אז אני מאוד מקווה שהצלחתי לסייע לכם, ועכשיו הפרום שלכם מושלם בעזרת לוק האיפור הנכון. כמובן אם אתן הולכות לאירוע בקיץ הקרוב, אז האיפור הזה יתאים לכל אחת, לכל גיל, ולא משנה מה תבחרו ללבוש. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אז תלחצו פה על סאבסקרייב, כן, הכפתור הזה למטה, ותהפכו לחלק מהעולם היפה והצבעוני שלי. אם אתן לא עוקבות אחריי בכל המקומות שאני נמצאת בהם ברשת, מורן קו תחתון טרסוב בסנאפצ'אט, ותדעו הכל לפני כולן, כל מאחורי הקלעים, כל היום יום, כל הדברים שבאמת לא מגיעים ולא נכנסים לערוץ. גם באינסטוש אני מורן קו תחתון טרסוב, גם שם כיף, אני מבטיחה לכם. בפייסבוק אני מורן טרסוב מייקאפ ארטיסט. שיהיה לכם פרו מושלם ואירוע שיקי, ועד לסרטון הבא. ביי ביי.